בוקר נעים. ובאמת, אנחנו הולכים לדבר על הטרנד החדש בעולם הדיאטות. דיאטת 8 השעות, ככה קוראים לה, והיא מציפה את העולם, צוברת תאוצה, דיאטה פופולרית גם בקרב מפורסמים, והיא מתבססת על עיקרון פשוט. במשך פרק זמן של 8 שעות ביממה מותר לאכול הכל, כרגיל, ואז 16 שעות להימנע ממזון לגמרי. נורא פשוט. ממש פשוט, כל אחד יכול. זה קסם, כל הדיאטות האלה מבטיחות קסם, תכף נראה מה חושבות על זה הבנות שפה באולפן, הנשים שפה באולפן, ואני גם. וכמובן גם אתה, שאתה מבין מאוד בדיאטות. בוקר טוב לחלי רוסטוקר, דיאטנית קלינית ומפתחת שיטת Happy Diet. בוקר טוב. ומהצד השני של השולחן, שירה וסרמן, ממתנסות הדיאטות הגדולות, מייסדת תוכנית ההרזיה חצי שירה. ושבעצם השאלת חצי ממשקלך פחות או יותר. נכון. וניסית כמעט את כל הדיאטות שאפשר לחשוב עליהן. חוץ מאלו שכוללות כוסברה וכל מיני דברים שאני לא יכולה לגעת בהם, אבל ניסיתי הכל. כל הדיאטות שבלי כוסברה ניסית זה די הרבה. כן. כולל את הדיאטה הזאת, זאת אומרת בשם אחר. כולל את הדיאטה הזאת, לפני, כשהייתי בערך בת 18, שזה היה לפני הרבה שנים, הייתה באמת דיאטה כזאת שמ-3 או 4 אחר הצהריים אסור לאכול יותר. המטרה הייתה בעצם שגילו שאנשים בעודף משקל את רוב המזון שלהם צורכים משעה 4 צפונה. זאת אומרת שמשעה 4 צפונה פשוט אני יודעת שאסור לי לגשת למקרר ולא משנה מה, מי, מו, אסור לי לאכול. ואיך הלך לך עם הדיאטה הנהדרת הזאת? קודם כל לא ממש הצלחתי לרדת, אפילו עליתי, כי כל כך פחדתי שאני אהיה רעבה בערב שפשוט השארתי את גופי במזון רב במשך היום. פיצית. הכנת את עצמך לצום. עכשיו גם לא אומרים לך מה לאכול, אומרים לך לדלג על ארוחה, זה העיקרון הכי חשוב, אתה חייב לדלג על ארוחה אחת, ואם אתה יכול לדלג על ארוחת ערב, זה בכלל הכי טוב. אז אנחנו תכף נשמע איך כן הצלחת בסוף, אבל קודם כל בואו נעבור אולי ככה לצד הדיאטטי הקליני של העניין. בוקר טוב חלי. בוקר טוב. אני מתארת לעצמי שכשמגיעים אנשים ורוצים לאזן משקל, לרדת במשקל, שזו משאלת לב של הרבה אנשים, הם מוכנים להאמין לכל דבר. עכשיו, השאלה אם דיאטה כזו פוגעת בבריאות שלהם? זו שאלה מעולה. כשאנחנו פוגשים דיאטה כזו, אנחנו בעצם רוצים להבין האם זה עוד איזשהו גימיק שנועד להגביל אותנו קלורית, כמו שאנחנו מכירים מהמון דיאטות, וזה בעצם סוד הקסם. או שבאמת יש משהו בצום לסירוגין שבעצם משפר חילוף חומרים. אז אני כן רוצה להתייחס לצד הקליני, כמו שאמרת. יש מחקרים שמראים שצום לסירוגין כן משפר חילוף חומרים, גם מיטיב עם מצבים דלקתיים בגוף ואפילו עם אוכלוסיית החיידקים של המעיים. אני אסייג את זה. המחקרים נעשו בעיקר בחיות מעבדה. המחקרים המועטים שנעשו בבני אדם נעשו לטווח מאוד קצר. אז אנחנו עדיין צריכים להמתין. עכשיו, המסר החשוב באמת מכל, כמו ששירה אמרה, אני מאוד מאמינה, אמרתי את זה לליאון לפני כן מאחורי הקלעים, שהדיאטה הכי טובה זו זאת שאתה לא מרגיש שאתה עושה. אז האם אני מסוגלת בעצם כאינדיבידואלית לשלב את הדבר הזה בסדר היום שלי? האם אני באמת יכולה להתמיד בזה לאורך זמן? לצום 16 שעות. עכשיו, רק אני אשאל. לא רק האם את מסוגלת להתמיד בזה, גם השאלה היא, האם כשזה אחד, אני חושבת שהעקב אכילס של הרבה מהדיאטות, שאומרים לך מה לא. אל תאכל 16 שעות. האם נותנים לך הדרכה מה כן לאכול ב8 שעות שאתה אוכל? בן אדם יכול לחיות על בורקס, פיצה ושוקולד, כי אומרים לו תאכל רגיל, ואז הוא לא שינה שום דבר מהתנהגויות האכילה שלו, ולא קיבל את כל הוויטמינים המינרליים. סתם עולה לי ככה מחשבה. אין התייחסות, קודם כל את כל כך צודקת, ואנחנו מאוד מסכימות על הנושא הזה, שאין התייחסות לאיכות המזון. ואני חושבת שבראש ובראשונה אנחנו צריכים לתת את הדעת על מה איכות המזון שאנחנו אוכלים. אנחנו כבני אדם עברנו תקופות מאוד שונות, ממצב של מחסורים תזונתיים, ואנשים חיו בתקופה של חסרים, אפילו לרמה של מחלות קשות. אנחנו היום בעולם השפע. אז אנחנו אוכלים הרבה קלוריות, השאלה אם הן מגובות בערך תזונתי, ויטמינים, מינרלים. אז זה השאלה. אבל בוא נעלה רגע לרמת המקרו, ותכף נפנה גם לשירה. כשבן אדם רוצה ללכת לדיאטה, כי כל יום יש טרנד אחר, 17 ימים, 8 השעות, 5 השבועות, כל יום את ממציאים משהו חדש. יש לך איזה 2-3 כללי מפתח שאת יכולה לתת? בהחלט. אני אתחיל ממה שאמרתי, זה איכות המזון. לתת את הדעת על מה אנחנו אוכלים, מתוך הבנה שזה גם פוטנציאל בריאותי, אבל גם פוטנציאל של סובה. זאת אומרת שאני אוכלת מזון מזין, אני שבעה ברמה התאית, אני אוכל יותר שקטה ופחות לחשוב על אוכל. דבר שני כן מאוד חשוב, אני אצטט את הרמב"ם שהוא מבחינתי גדול אוקיי, באולפן הסמוך מצלם תוכנית בישול. שבעצם אמר ולא ישבע האדם. לא משנה מה אתה אוכל, בדיאטות גם מהקונספט הזה, מתייחסים בקטנה לעניין גדלי המנה, אבל חשוב להבין שאסור לנו להגיע למצב של סובה. בטח לא לרעב, אבל גם לא לסבול. לא להתפוצץ. גם לא ממג'דרה וגם לא מסלט ירקות. אז זה בדיוק העניין, יש לי תחושה שהדיאטה הזאת גורמת לאנשים באמת 8 שעות לבלוס. נכון. ואז שירה... עיקרון נוסף. עיקרון נוסף זה שאם אתם כן רוצים להתנסות בעניין הצום לסירוגין, אני רק אבוא ואומר,
לא חייבים לאכול כל 3 שעות. יש אנשים שמאוד מיטיב איתם לאכול כל 6 שעות, או אפילו 2 ארוחות. תקשיבו לעצמכם ותתאימו, וליווי איש מקצוע. זה נורא, ההנחיות האלה נורא כלליות. שירה, מה בסוף הצליח לך? לא 8 שעות, לא 17 ימים, אז מה כן? לא הצליח שום דבר, רק קודם כל החלטתי שאני באמת רוצה לרדת במשקל, ההחלטה היא נתח נכבד זה מאוד מאוד קשה להחליט את ההחלטה. זה מאוד קשה להחליט. שקלתי בשיא שלי 139.5. חצי. החצי קריטי. כן, החצי הקריטי. זה שמה ששבר אותי. זהו, אמרתי, לא, אבל אמרתי שכשאני אראה את 140, אז כבר דמיינתי הריונות וזה, ואמרתי, וואי, אני אגיע ל-160 אחרי הריון בקלי קלות, זה גם מה שהרופאים אמרו לי. אז החלטת לעצור, אבל בטח היו החלטות כאלה הרבה פעמים, והרבה פעמים נשברת. מה היה שונה בהחלטה ההיא? אז היה לי קודם כל קלקול קיבה נוראי, שאני הרגשתי שפשוט הגוף שלי זועק, הצילו, תפסיקי להכניס את האוכל הזה, ואצלי זה בעיקר מתוקים, האוכל הוא לא מדבר עליי כל כך. ואז פשוט החלטתי שאם אני לא, כל הזמן נכנסתי לעצמי לראש, אם אני לא אעשה עכשיו דיאטה, מה שנקרא דיאטה באמת, אני פשוט אמות. אני אמות ואני גם לא עשיתי בדיקות ולא ידעתי מה המצב שלי. היית צריכה להגיע למצב שאת מאמינה שאת הולכת למות כדי לצאת מהעודף משקל. והיום את נותנת השראה ומלווה אנשים אחרים במסע המנטלי הזה, כי הוא הרבה מנטלי. זה מסע מאוד מאוד קשה, ובהקשר של הדיאטה הזאת, אז אני אומרת, בן אדם גם ככה בשביל תהליך הרזיה שפוי צריך כל כך הרבה כוחות, אז מה הוא צריך בשביל תהליך של צום של כל כך הרבה שעות? הוא צריך להיות עוד יותר קשה. תודה רבה שירה. אני אולי אסכם ואומר שאני חושבת שהמסר העיקרי שאנחנו רוצים להעביר אליכם זה שאין נוסחאות קסם, תפסיקו לחפש ותפסיקו להשלות את עצמכם שהנה הדיאטה שתגרום לכם להגיע למשקל המאוזן לכל החיים, אין כזה דבר. הדבר היחיד שאולי לא סקסי כמו דיאטה עם איזה שם כזה או אחר, זה הקשבה לגוף, זה אכילה מתונה, זה להיות מוכן לקבל שאתה לא כל הזמן תהיה מושלם ולא כל הזמן תאכל רק את הדברים המושלמים ולהכיל ולקבל את זה, ורק אז אנחנו מגיעים למקום המאוזן לעצמנו, לא יחסית לגלגדות, לא יחסית לבר רפאלי, תציבו יעד ריאלי יחסית למבנה הגוף שלכם ולאורח החיים שלכם. כנראה שקריית הדוגמנות שלי כבר לא תקרה פעם, אולי גם לא של שירה, אבל אנחנו מציבים יעדים ריאליים שיכולים לתת לנו נחמה, כי תסכול מוביל למקרר. וואו, איזה משפט, זה סטיקר לשים על המקרר. אם פתחת את המקרר, אתה מתוסכל. וכל דיאטה שלא תתייחס למצב המנטלי שאתם נמצאים בו, בסופו של דבר לא תחזיק מעמד ותמצאו את עצמכם בעוד שנה, מוצאים עוד כסף ועוד אנרגיה על הדיאטה הבאה. יפה, אז זה נראה לי הדרך הארוכה היא הדרך הקצרה. ואגב, גם מלטאות לא עוזר. גם את זה ניסית. טוב, אנחנו קוטעים את הדיון הזה, אני חושב שהבנו את המסר. יש הרבה מה לומר, אבל